היי, אני סופי, ומי שחדשה כאן ולא מכירה אותי, אז הגעתי לעצמאות כלכלית. הגעתי למצב שיש לי תיק השקעות עם כמה מאות אלפי שקלים, וכל זה כשבצבא ובלימודים הייתי במינוס. מימנתי לעצמי את הכל לבד, באמת בלי הרבה עזרה מהבית. האמת שגדלתי לאפס מודעות פיננסית וחינוך פיננסי, והיום הגעתי לזה. ואני מנגישה היום את כל הידע הפיננסי שלי לנשים, ועוזרת להם להגיע לאותה עצמאות כלכלית. אז היום אני רוצה לדבר על 5 מחשבות שמעכבות אותנו מלעשות המון כסף. מחשבה מספר 1, תירוצים שנוח לנו לישון איתם בלילה. מה זה אומר? הרבה פעמים אני שומעת נשים שאומרות, תשמעי, לא נולדתי למשפחה הנכונה, לא גדלתי לחינוך פיננסי, והנה חברה שלי, טלי, היא מנהלת מוצר, היא הרבה יותר מוצלחת ממני, ולא הגעתי לאותה נקודה כמוה. לכן אני מראש מתייאשת. אני מבינה שזה נראה שלאחרים טוב יותר, אבל אני רוצה שנפסיק עם התירוצים, וניקח אחריות, ונגיד, אוקיי, אם חברה שלי הצליחה להגיע לאיזושהי נקודה שבה יש לה עצמאות כלכלית, או שהיא מודעת, או היא יודעת איך עושים דברים פיננסיים, אז גם אני יכולה, היא יכולה ללמד אותי. אני אומרת, בואו נפסיק לקנא, זה לא עוזר לנו. בואו נפסיק להשוות, ובואו נתחיל ללמוד מאותם אנשים שהגיעו לתוצאות שאתם רוצות להגיע אליהם. אם היא יכולה, גם את יכולה, גם אני עשיתי את זה. גם אני הייתי מקנה בחברים שלי שהרוויחו הרבה יותר כסף והשקיעו, ולא הייתי מבינה על מה הם מדברים, מה זה ההשקעות, מה זה S&P, מה זה נסדק, מה זה מניות. עד שאמרתי לעצמי, אוקיי, הם חברים שלי, הם יכולים ללמד אותי, אני רק צריכה לבקש עזרה. ברגע שביקשתי עזרה, קיבלתי את העזרה הזאת, ובאמת המצב הכלכלי שלי התחיל להיות הרבה יותר טוב. מחשבה מספר 2, העולם מתחלק לחסכנים ובזבזנים. אנחנו מאוד אוהבות להכליל, אנחנו מאוד אוהבות להגיד זה שחור או לבן, אנחנו מאוד אוהבות דיכוטומיה. אנחנו רוצות להאמין שהעולם מתחלק לבזבזניות, כאלה שלא חושבות ורק תוסעות ונהנות ואין להם שום דאגות כלכליות, לחסכניות, כאלה שיש להם חרדה כלכלית והם בהתנהלות מאוד מאוד קשה עם כסף. אבל האמת היא שרוב האנשים הם איפשהו באמצע, ובסוף את לא צריכה להיות או חסכנית או בזבזנית. גם אני יכולה להיות אלופת העולם בלחסוך. אני יכולה לצמצם את עצמי, אני לא צריכה הרבה כסף. אין לי רכב, אני לא קונה הרבה בגדים, אני גרה בדירה די ישנה, כי אני יכולה להגיד המון דברים, אבל בסוף גם אני בזבזנית, פשוט אני דואגת לעצמי לעתיד, אני מאוד דואגת שלסופי בעתיד יהיה כסף לבזבז למה שהיא רוצה, אבל בסוף כולנו בזבזנים, כולנו מוצאים, פשוט הרעיון הוא להוציא על הדברים שנכונים וטובים לנו. מחשבה מספר 3, זמן הוא האויב הכי גדול. הרבה פעמים אנחנו אומרות, טוב, מה, לפרוש מהעבודה? זה עוד 30 שנה, זה עוד 20 שנה, זה עוד מלא זמן. לקנות דירה? וואי, אין סיכוי, זה עוד מלא זמן, זה לא רלוונטי לי עכשיו. אנחנו רוצות תוצאות עכשיו, אנחנו רוצות את הדופמין שלנו, אנחנו רוצות עכשיו את הוולט, את הקפה, את הבגדים. אנחנו אומרות, מה אכפת לנו ממה שיהיה בעתיד? זה עוד כל כך רחוק. אבל האמת שהזמן הזה יעבור בכל מקרה. גם אם עכשיו תעשי משהו או שלא תעשי, אם תייעלי את הקרן פנסיה שלך או לא תייעלי אותה, עוד 30 שנה, את תצטרכי את הכסף הזה. אז הרבה יותר טוב זה לדאוג היום למחר, לכל מיני מצבים מחר. למחר בעוד חודש, בעזרת קרן חירום, למחר בעוד שנה, שנתיים, 3, 10, בעזרת השקעות, ולמחר בעוד 30 שנה כשתצטרכי לפרוש. זה הזמן. הזמן הזה בכל מקרה יעבור. השאלה מה תעשי בין לבין. מחשבה מספר 4, כסף זה תאוות בצע. גם אני תמיד הייתי אומרת לעצמי, לא בא לי להיות מיליונרית, אין לי חלום כזה. מה זה מיליונים? בואו נדבר היום, בואו נדבר על 1,000,000 שקל, אוקיי? אפילו דירה אי אפשר לקנות עם 1,000,000 שקל במרכז. קרן, בפנסיה שלנו יהיה לנו כל כך הרבה כסף שזה יתקרב לסכומים כאלה. אנחנו פשוט לא יודעות לכמת נכון את המושגים האלה. 1,000,000, 2, 3, זה כסף שיעשה לך חיים קלים יותר. אני לא אומרת שכולם צריכות עכשיו שיהיה להם מיליונים, זה לא הסטנדרט. אני פשוט אומרת שבסוף כסף זה חופש. כשיש לך כסף, כשיש לך כרית ביטחון, כשיש לך תיק השקעות שעובד בשבילך, אז את יודעת שאת יכולה לקום וללכת, את יכולה לעזוב במערכת יחסים שלא טובה לך, את יכולה להתפטר, את יכולה להיות מפוטרת גם ולהסתדר, כי הכל יהיה בסדר. זה מה שאני מדברת עליו, על הכסף כבחירה, ככלי שעוזר לך בחיים, לא
שליטה ולשתות בעולם ואגו ולשבת ולא לעשות כלום בבית. אני מדברת לך על כסף שאת מגשימה איתו חלומות, את טסה, מטיילת. קיצור, אנחנו פשוט צריכות לדעת כמה כסף אנחנו צריכות בחיים, וכסף זה לא דבר רע. כסף נותן בחירה, וצריך הרבה ממנו, בשביל שתוכלי תמיד לדעת שיש לך כל מה שאת צריכה בשביל החיים הטובים שלך, בשביל הצרכים שלך, בשביל ההישרדות שלך, בשביל הנוחות שלך, חופשה, טיפול פסיכולוגי, טיפול זוגי, תרופות, ביטחון. והמחשבה האחרונה היא מחשבה חמישית, ואני קוראת לה אפקט האברסט. הרבה פעמים אנחנו חושבות על מטרות כמשהו נורא גדול. להתחיל תואר זה עכשיו 3-4 שנים. לעשות דיאטה, בא לי להוריד 20 קילו, זה כזה ארוך, זה כל כך הרבה. ואז אנחנו פשוט לא עושות כלום. אז אותו דבר עם תיק השקעות, אנחנו אומרת, מה, אין סיכוי, אני עכשיו כאילו, אני מוציאה, מה אני אעשה? אני אחסוך 100-200 שקל, ומה זה כבר יעזור לי? כאילו, אז אני אשקיע קצת יותר, אוקיי, כאילו. אז לא, כל פסגה מתחילה בצעדים קטנים. צריך להתחיל לחשוב על צעד. מספיק שאת כל יום תעשי משהו פיננסי קטן, או כל שבוע, את תהיי במקום הרבה יותר טוב, עוד כמה חודשים, שנה. ואותו דבר עם חיסכון, אם תחסכי היום, כל יום שקל, או כל חודש 100-200 שקל, זה עדיין יהיה הרבה יותר טוב ממה שהיית לפני. ובסוף זה גדל וצומח לסכומים גדולים ומשמעותיים שעושים לך טוב. אז אם יש לך הלוואות ואת אומרת אין סיכוי שאני אסגור את זה, לא, צעד, פרה. אם את רוצה לקנות בית, את צריכה להתחיל מאיפשהו, אין מה לעשות. ואותו דבר בכל דבר בחיים, אין טריק, אין שטיק, זה אומנם עבודה קשה, התמדה ועקביות, אבל זה מתחיל בצעד קטן. וצריך תמיד להרים לעצמנו לצעדים הקטנים האלה, צריך לעוף על עצמנו, להגיד, כן, היום בדקתי את דמי הניהול שלי בקרן הפנסיה, ואני גאה בעצמי. כן, היום חסכתי 100 שקל, וזה הרבה, זה משמעותי. כן, היום פתחתי תיק השקעות, וואו, אני גאה בעצמי, כל הכבוד. אז אני באמת רוצה להרים לך, כל הכבוד שהקשבת לי, וכל הכבוד שאת עושה עוד משהו בשביל עצמך, בשביל החיים הפיננסיים שלך. תעקבי אחריי, תעשי לי סאבסקרייב לעוד תכנים כאלה פיננסיים. ובכללי, אם יש לך איזושהי שאלה שקשורה לכסף, לכל דבר, תפני אליי כאן או באפליקציות המתחרות. אני זמינה לכל מה שאת צריכה.